לאחר מכן ירידה מטורפת. אני מבקש להקפיד, לנסוע לאט, לא בוער. האסון הגדול יכול להיות תוך רבע שעה. דיר באלק, הבטחנו להורים שלכם להחזיר אתכם הביתה בשלום. אפשר לצאת, זה בסדר? קסדות, חבר'ה, נשים קסדות. נשים קסדות ולצאת לאט. יאללה, יאללה, בוא נרוץ קדימה. יאללה, בוא. יאללה, מקדימה. באתם ראשונים בסוף. חבר'ה, קסדות על הראשים, קסדות, קסדות. מה זה הרעשים האלה? זה שיחת טלפון או משהו? מה זה? זה המוזיקה של השיחת טלפון? אני מצלם עכשיו או לא? נראה שכן. סרט. כן, זה מצלם. לא, אתה רואה את הסרטון שעשית קודם. אחרי שאני מצלם. מפגר. עכשיו זה מצלם. כתוב פה כבוי למעלה. לא כבוי. כבוי זה הפלאש. זה אור חי, זה אור חי. כאן, צריך לראות שעון. הנה, עכשיו השעון רץ. אני בזמן גור. יאללה, בואי, בואי. רגע, הספין. למה אתה לצאת? רנדל. איפה אני אסע?